שמרים את הידע שלו ראשון, אני אומר, תקבל מיליון דולר. 3, 2, אתה רמאי. אתה רמאי, אתה ילד טוב, תקבל מיליון דולר. אתה תקבל פתח 50 אלף דולר. סבבה? מי פה בבית ספר? אני. אתה רמאי אתה. איזה כיתה אתה? ב. אתם, מה אתם לומדים? ציון. רגע, מה אתם לומדים על זה? אבל תראה משהו. נו. אם ביבי נתניהו בא אלייך לבית בבוקר ואומר לך מה קורה, מה את אומרת לו? ככה את אומרת לו? לא. אז מה את אומרת לו? אם ביבי היה בא אליך, מה היית אומר לו? הייתי אומר לו, זה כבוד גדול שאתה בא אליי, אני תרגיש בבית, אני אעשה כל מה שתרצה. ואם הוא בא אליך הבית ומביא לך סטירה, מה אתה אומר? תרביץ לו. אתה חייב, הוא מביא לך סטירה, תרביץ לו. לא, אם אני ארביץ לו, לא בא לי להרביץ. מעניין מאוד, מעניין מאוד. לא, תראה, ענק, יש חור ענק. גם לביבי יש חור ענק. אני לא רואה את זה. רגע, מה אתם יודעים על הצבא של מדינת ישראל? גם הם עוזרים לאנשים במלחמה. רגע, אתה שמאלני או ימני? וואוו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 
שלום! עשיתי לו את זה. יאללה, עכשיו משחק, מי שתופס את המרתיק ראשון, זוכה ב-9,000 דולר. אוקיי, עכשיו בגלל שאתה זכית, חובה עליך להיות בת ל-10 שניות. שלוש. שימו ידיים על העיניים, סליחה. אתם עוצמים? איזה סימן אני עושה לכם עכשיו? למה הסתכלת במראה? מה ראית שם שהפחיד אותך? אני ראיתי משהו שהפחיד אותי ממש בחלום שלי. מה היה החלום? מפלסת, נגלמת, מפלסת זה משהו אחר, זה נראה כמו מנורה, אתה רואה שמה? ככה זה מפלסת. ואני